whichever order of the day. Do you want Mashiach? אני מבקש ברכה לקליטת עולים של האוניברסיטה. אני נוסע מחר לישראל. הקידוש החדש וקליצה בזה, והכושר נפש מתח השבון, ויחד עם זה, זה המציאות מצווה הראשונה, וקדוש חדשים, ראש החדשים בשנים, שרות לבד. הפרויקט שלנו זה גם לעזור להם לעשות, לפרנס את עצמם בעזרת העבודה שהם יעשו בפרויקט הזה. זה נחוץ ויחוד בשביל כל העברים מהם המעצות, שורות טובות, הצלחה רבה. אנחנו יודעים בבד ומגיעים בעבודה שניר. שמיר, הם מגיעים גם באוניברסיטה. אה, כן, שמעתי עליהם, כן. רשמי בעצמו עם די, צריך לעזור להם, כי הם עוזרים לכמה וכמה משפחות שמדענים. כן. בשורות טובות והצלחה רבה. היא תבוא בבקשה. סליחה. כסף, נזרקה, ואחרונים יצאו לי חצות.